כאשר אנחנו מתנתקים מהחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נופלים להרגשות לא טובות. לא נעים לאדם, הנשמה שלנו משתוקקת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כאשר ירד מסך בינינו לקדוש ברוך הוא, אנחנו במצוקה. כאשר אנחנו נמצאים במצוקה, זה הזמן שהיצר הרע בא ומתחיל לדבר איתנו. הוא מדבר איתנו, בתוכנו, יש לו תורות. על כל תורה בקדושה יש תורה שכנגדה מצד היצר הרע. מדוע? כי זה לעומת זה עשה אלוקים. כאשר ירד הספר הקדוש לעולם, ליקוטי מוהר"ן, בד בבד גם ירדו ליקוטי הס"מ. הליקוטים של הס"מ גם ירדו לעולם. וליקוטי הס"מ זה הבחינות שהיצר הרע מדבר בתוכנו, מציע לנו הצעות ומניע אותנו, דוחף אותנו למצויות מסוימות. כאשר יורד המסך, האדם במצוקה. ואז בזמן המצוקה בא הס"מ, בא היצר הרע שבתוכנו ומדבר איתנו, ומסיט אותנו, מפיל אותנו לתאוות העולם הזה, לרצונות העולם הזה, למידות העולם הזה. אבל צריך לדעת, כלל מאוד גדול, עצם הנפילה לרצונות של העולם הזה ותאוות העולם הזה, זה עצמו מגביר את המסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואז זה הופך להיות כמו בומרנג. זה ככל שאנחנו נופלים יותר, אנחנו יותר בהסתרה, יותר בצער, ואז עוד יותר נופלים. זה תהליך שחוזר. לכן צריך לדעת, אמנם כאשר יורד מסך והלב לא מרגיש את אור השם ורחוק מהקדוש ברוך הוא, מציאות קשה, לא נעימה. מאוד לא נעים לאדם, בפרט לאדם היהודי, כאשר הקדוש ברוך הוא מסתתר ממנו. אבל צריך להיזהר. ומה הזהירות? שבזמן הזה בא היצר הרע ומציע את כל הפיתויים שלו. בוא תקבל ממני חיות, אבל על החיות שלו אנחנו משלמים. על כל נקודה שאנחנו שומעים בקולו, מה אנחנו משלמים? שיש הסתרה יותר גדולה. ואז הוא עוד יותר יכול לפתות אותנו. לכן בזמנים אנחנו תחת המסך, תחת הרדאר, לא מרגישים את אור השם שמגיע אלינו, ואז הזמן הקשה, זה לכל אדם קשה, מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר, זה זמן קשה, אך הסתלקות החיות, הסתלקות האור של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יושבים בתוך החושך, אנחנו צריכים לראות מה עלינו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לא ליפול ברשתו של היצר הרע, ליפול לתוך התאוות והרצונות של העולם הזה, אהבות העולם הזה. יש כמה עצות לזה. אחת העצות החזקות ביותר בדור שלנו, זה להשתדל מאוד לקיים שיחות חברים. מדוע? מובא בספרי החסידות שכאשר יש חברים טובים שמתחזקים ביחד, לא כולם נופלים מתוך החושך. כי זה לפעמים אנחנו באור, לפעמים בחושך. כך בריאת העולם, והי ערב, והי בוקר. כאשר אדם נופל לחושך, הרבה פעמים החבר שלו עכשיו לא בתוך החושך. החבר שלו נמצא במקום אחר. ואז החבר שנמצא בהערה רוחנית יכול להושיט לו יד ולסייע לו לעלות מתוך הבור, מתוך המקום שהוא נפל. יכול להיות מחר שזה יתחלף. מי שהיום העוזר, מחר הוא יהיה נעזר. ככה זה הדרך של העולם. לכן, עצה גדולה מאוד, קדושה מאוד, להתמודד עם המציאות שבה אנחנו נמצאים, עצות חברים.